טוב, ערב טוב, אז שמי יוני, יוני זיגלמן, מנתן, נתן עמותה שעוזרת, עובדת עם נפגעי טראומה, מצבי טראומה, מצבי חירום. אנחנו פה פותחים עכשיו זום של שעה, שנועד כדי לשמוע אתכם, לשמוע שאלות ובנושא של איך לעזור, איך לעזור לעצמנו, איך לעזור לילדים, למשפחה, בהתמודדות עם מצב חירום, שמה שנראה ניכר שככה אנחנו חווים שוב איזושהי הסלמה חדשה, ותמיד המצב הזה מוציא, מעלה רגשות, דאגה ופחד ואי ודאות לאן אנחנו הולכים עם כל המצב הזה. אני מנחה קבוצות ומטפל במצבי טראומה כבר הרבה שנים, ופה נמצא כדי ככה לשמוע ולענות לשאלות שלכם, להתלבטויות. איתי גם נמצאת יפי שתציג את עצמה עכשיו, ואז נתחיל. שלום לכם, שמי יפי שפירר, כמו שאתם רואים. אני פסיכודרמטיסטית ואנליטיקאית קבוצתית ועוסקת בחירום וטראומה כבר מ-2004, הרבה זמן, מטפלת במרכזי חוסן באזור מגורים שלי, אני תושבת אזור עוטף עזה. אנחנו ננסה לתת מקום לשאלות ולשיתופים, ולתת כמה כלים פשוטים ויעילים להתמודדות כרגע. המפגש הזה מוקלט, ואם יש מישהו שזה לא מתאים לו, אז אנחנו נכבד את זה, והוא יוכל לסגור את המצלמה. אנחנו מקווים שנצליח לשמוע את כל מי שרוצה להשמיע את עצמו, את החרדות, את ההתלבטויות, את השאלות. ונתחיל אולי עם המספרי טלפון שאולי תצלמו לכם, כדי שיהיו לכם את הקו סיוע של נטל, 1-800-363-363. הנה, אתם יכולים לצלם, זה מוצג פה. הקו הזה עובד 24/7, אתם יכולים להתקשר, ואז באופן אישי גם להתייעץ. אני אוסיף גם, בזמן שככה אנשים נוספים מצטרפים, שהקו עובד לא 24/7. אז איך הקו עובד? רגע, בואו נראה מה אנחנו פה. עד חצות. אוקיי, סליחה. הקו עובד עד חצות, אז שיהיה לנו את הנתון הזה. טוב, תראו, באמת המצבים האלה, מה שאנחנו נחשפים בחדשות, מה שאולי יוצא לנו גם להיחשף ממש ברחוב או בצלילים מסביבנו, במקום שאנחנו גרים, המצבים האלו בהחלט מעלים דאגה גדולה ופחד, ומה יהיה איתנו והילדים, ולאן זה הולך, מה יהיה מחר, דברים שככה בדרך כלל אנחנו חווים כשמתחילים להרער, שהשגרה מתערערת, ועוד עם תמונות וקשות כאלה ותוצאות קשות כאלה של טרור, של כאב. ואני רוצה רק לומר שאת הצעד הראשון ככה, או שאתם, עצם זה שאתם כבר פה, זה כבר צעד אחד שהוא מאוד מאוד חשוב בעניין הזה של התמודדות עם מצבי חירום, עם מצבי לחץ. אתם פה, אתם רוצים לדעת על זה יותר, לדבר, לשמוע. כבר זה הנושא של בתוך האי ודאות, קצת להכניס טיפה ידע, טיפה לשמוע אחרים, לראות גם שאנחנו לא לבד עם השאלות, וגם באמת לקבל אינפורמציה, זה כבר מוסיף לנו קצת תחושת שליטה. והעניין הזה של שליטה שלנו כהורים, זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב, גם במשמעותי, גם באופן שאנחנו נתווך את זה לילדים, וגם באופן שאנחנו נהיה, אוקיי? אז זה כבר חשוב, אני חושב, זה צעד מאוד מאוד חשוב שאתם פה.
בגלל שהזמן שלנו קצר, אז אולי באמת כבר אני רוצה להעביר אליכם את רשות הדיבור. אני רק מבקש, בגלל שאנחנו הרבה והזמן קצר, אז מצד אחד ככה תהיו, באמת זה המקום להביע ולשאול, ומצד שני תהיו גם קשובים לזמן ולזה שיש פה עוד אנשים, אז איכשהו על האיזון הזה שבין כן לשאול ולדבר קצת לבין לתת גם לאחרים, כל אחד שככה ינהל את עצמו בעניין הזה. אז מי שרוצה, רוצה, אני לא רואה פה את כולכם. מוזמן לפתוח את המיקרופון. כן, נכון. אז אולי אני אתחיל. שמי נינה, ויש לי 3 ילדים בבית, ובעצם אני חושב שהשאלה שלי בגילאים, כן, נגיד 10, 7 ו-4, שזה חשוב, ובעצם אני רוצה להבין איך לדבר, האם לדבר, האם להגיד משהו, איך, כן, מחר הם באים לבית ספר, אז להכין אותם, כן, משהו, טיפים. איפה אתם גרים? נינה, איפה אתם מתגוררים? במודיעין. כלומר שיחסית... במודיעין. יחסית גיאוגרפית, אתם לא בתוך המרחב הלוהט. כן, לא, כן. זה חשוב, זה חשוב מאוד. אוקיי. קודם כל, כמו בכל מצב שאנחנו נמצאים וחיים עם הילדים שלנו, אנחנו עונים על שאלות. אם שואלים, אז אנחנו עונים תשובות מאוד ממוקדות. אחת הטעויות שלפעמים אנחנו עושים זה שאנחנו יותר too much information. אז קודם כל, חשוב, אוקיי. כן, נעשה, אני עוד פעם עושה מיוט לכולם. נינה, את מוזמנת לפתוח. יפי, גם את תפתחי. סליחה, עשיתי גם. עשיתי, הכל בסדר. חשוב מאוד, א', לענות שאלות פשוטות, על השאלות תשובות מאוד פשוטות וקונקרטיות. ולתת אכן תחושת ביטחון כאן במודיעין, אנחנו מוגנים, הבית ספר מוגן, אני לוקחת אותך לבית ספר, אני לוקחת אתכם ואני אלווה אתכם לשאר הבית ספר. חשוב מאוד, רק שנייה, אנחנו לא נוכל גם להגיב לה, אולי יוני, בזמן שאני עונה אתה תקרא מה שיש בצ'אט. כן, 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 כן. אוקיי, וחשוב מאוד, כאילו, זה בסיסי, לא להעמיס במידע, ואם כבר, אני אומרת, יש לך 3 ילדים בגילאים מאוד שונים, כל אחד צריך משהו אחר. מה שכולם צריכים זה שהטלוויזיה תהיה על יוטיוב, ולא על חדשות. כי, או כל המסכים האלה. כי גם כשיש רעש רקע, הילד או הילדה בני ה4 נחשפים, וכולנו חשופים, אז משהו במינון הזה הוא בשליטה שלנו, וזאת האחריות שלנו כרגע, לשלוט על המינונים כדי לא לעשות אובר חשיפה. אבל אני אוסיף על זה שלשאלתך כן לספר, זאת אומרת העיקרון הוא שאנחנו משתפים, העיקרון הוא שמידע מוסיף לתחושת השליטה, אוקיי? עכשיו, עלתה כאן שאלה, אם לא שואלים, אז לא לספר? זה באמת כבר עניין שלכם, של מקום המגורים ומידת החשיפה ועד כמה פתוח רגע חדשות בטלוויזיה או עד כמה זה זמין להם. לא שואלים, לא לספר, אם זה כרגע לא ממש רלוונטי וזה שלב כזה בהסלמה שאולי חלקנו יותר בתוך זה ואחרים פחות, אז לאחרים זה לא רלוונטי, אם זה רלוונטי כבר, אם זה בסביבה, אם אתם מדברים על זה ביניכם, בתוך הבית, בטלפון וכדומה, כנראה שזה נוכח גם אצלם, ואז אפשר לבדוק, לשאול, אוקיי, מה, אתם יודעים מה קורה, אם בכלל הם, זה גם נורא תלוי בנוהג בכל בית, עד כמה בכלל הנושא הזה נכנס לבית החדשות נניח.
אבל באופן עקרוני כן לשתף במינון נכון, כן לווסת באיזשהו אופן, כלומר לא לשתף בהכל. יחד עם זאת, עוד מילה לגבי עצמכם, זה בסדר להביע דאגה, אנחנו לא חייבים להיות באיזושהי נקודה שאנחנו עצמנו יכולים לשתף רק ברגע שאנחנו רגועים ולגמרי, זאת אומרת, יש, זה בסדר לומר שהמצב מדאיג וגם אנחנו ככה בתוך המצב הזה, ויחד עם זאת אנחנו כרגע איתכם ואנחנו בשליטה ומנסים לברר ובודקים ומספרים לכם והכל בסדר מהבחינה הזאת שאני כאן, אני כאן איתכם, אבל זה לא שאני צריך לבוא ולהגיד כאן איתכם מתוך איזשהו מבט של אני בכלל המצב לא נוגע לי, זאת אומרת הכל בסדר, להביא את הטבעיות הזאת פנימה, לשתף לפי הגיל. עכשיו יש לי שאלה. כן, היו כמה שאלות. קודם כל, לא להסתיר, הילה עוד שנייה, בסדר שנייה אנחנו נשמע את השאלה שלך. אנחנו לא רוצים להסתיר, לא קרה כלום, לא. כן קרה, ולכן הצבא והמשטרה נמצאים בכל מקום, ואני, אמא, אבא, שומרת עליך כמה שניתן. אתה מפחד, אתה... בוא תגיד לי מה מעסיק אותך. כלומר, אחד הדברים שילדים יש להם קולטנים סופר רגישים, זה שאנחנו מסתירים משהו, אבל מתנהגים את זה. ולכן, א', לא להסתיר, אם שואלים למה אמא את עדנה, אז אני קצת דואגת, כי סבתא גרה קרוב לשמה, אבל דיברנו איתה והיא בסדר. ויכול להיות שהיא אפילו תבוא אלינו למודיעין, לא יודעת לאן. אז לא להסתיר את הרגשות שלנו, ולהיות ערים שהילדים הם המראה שלנו. גם אם אנחנו מספרים שהכל בסדר ומתנהגים בהתנהגות קיצונית, סימן שמשהו אנחנו לא מדברים אותו, אבל אנחנו מתנהגים אותו. כן, הלל, רצית לשאול משהו. כן, אני לא במיוט, נכון? לא. אני רציתי לשאול, אני שיתפתי, סיפרתי לבנות שלי, הן בנות 9 ו-7, על מה שקרה, התייעצתי עם, אנחנו מטופלות במרכז חוסן ממש בהתחלה, בתחילת הטיפול, ושיתפתי אותן, והתשובה של ביתי הגדולה הייתה, למה סיפרת לי? אני מעדיפה לא לדעת, למה סיפרת לי את זה? הרגשתי קצת ככה בקטנה, בכתה ובהיסטריה, שתיהן היו חשופות כבר לאיזה סוג של פיגוע, זאת חי בהן, בסוג של טראומה, לא יודעת איך לקרוא לזה, והרגשתי ככה חיוורת למול השאלה שלהן, למה סיפרתי? עדפתי שלא תספרי, אנחנו לא רוצות לדעת. כן. יוני? יש, בת כמה מי שאמרה לך נתנה את 9. אוקיי. זה רק מראה שבאמת יש כל מיני שיטות של התמודדות, אבל יש בזה, גם אם בתגובה הראשונה היא למה סיפרת לי, אני חושב שבאיזשהו מקום זה שאת סיפרת וזה ש... את עדיין שם ועדיין ככה נמצאת בשליטה מהבחינה הזאת, זה חשוב. מעדיף. ואם היא מעדיפה, ויש כאלה, זאת אומרת, לדבר על הדברים ולספר מידע, זה עוזר לחלק מהאנשים, ויש חלק מהאנשים שגם רוצים את זה, גם ילדים וגם בוגרים, במינון יותר נמוך, ודווקא מעדיפים ללכת קצת לכיוון של סרטים או של מוזיקה, וזה לא משהו פסול. זאת אומרת, דמיון או ללכת לכיוון שהוא לא בתוך האירוע, זה לא פסול כל עוד אנחנו לא שעננים. זאת אומרת, אם אנחנו בתוך מסף חירום שכבר יש טילים וצריך ללכת למקלט, זה משהו... את יכולה לעשות כאילו? כן, תעשו למיוט, סליחה. בסיטואציה הנוכחית, בהחלט מי שרוצה כרגע לא להיות בתוך זה ולא לדעת, זה בסדר, אז יש גם וגם. עדיין, בעיקרון זה שלספר זה בסדר. עלתה עוד שאלה לפני שאלות נוספות שהיא יותר רלוונטית לירושלים, אם ילדים פוחדים עכשיו לצאת במצב הזה, אוקיי? בעניין הזה זה כבר לא עניין של לספר ולדבר, אבל זה כן מאוד מאוד חשוב בהקשר הזה של תפקוד ולשמור על רציפות תפקודית. ומבחינתנו אנחנו צריכים בעניין הזה, בהקשר של ההערכה הביטחונית, הערכת המצב הביטחונית, לצאת, לא לצאת, להמשיך ברציפות הרגילה של בתי ספר, עבודה וכדומה, אנחנו, לפחות אני גם ברמה האישית, משתדל פשוט לסמוך בדבר הזה, ובדבר הזה אפשר יחסית לסמוך על המערכת.
וכל עוד לא ביקשו ואמרו לנו שאנחנו צריכים להישאר בבתים, או מערכת החינוך הודיעה איזושהי הודעה מיוחדת, אנחנו בשאיפה רוצים לשמור על רציפות תפקודית, לשמור על השגרה. השגרה מאוד רלוונטית. עכשיו, אם יש פחד, אם אנשים גרים בירושלים מאוד קרוב, או שחוו את האירוע באיזושהי צורה מאוד מאוד קרובה, אתמול בערב או היום, אז בהחלט צריך להתייחס ספציפית לאותו ילד, לאותו משפחה, ולבדוק ולדבר על זה לפני, ואולי ללוות לבית ספר, ואולי לבדוק ספציפית בו איך ילדים אחרים נוהגים, אם זה ממש הייתה חשיפה. וגם אז, בכל מקרה, אנחנו מאוד מאוד מבקשים ושואפים לשמור על רציפות תפקודית ולשמור על השגרה, זה מרכיב חוסן מאוד מאוד משמעותי. אז כן לדבר, כן לשתף, וכן להמשיך ככל האפשר, ככל האפשר בשגרה, ובמקרים יוצאי דופן של איזושהי חשיפה ממש ממש קרובה לאירוע הטראומטי, בהחלט אפשר אולי לדבר קצת יותר ולבדוק קצת יותר מה מצב הילד ומה מצב המבוגר, וגם אז, במידתיות, לא בצורה קיצונית, ישר ללכת לשגרה מלאה, גם במקרים אותם קיצוניים של חשיפה ממש ישירה לאירוע, עדיין ירצה להחזיר ברמת העיקרון לסוג של תפקוד, לסוג של שגרה. זה מאוד מאוד חשוב, זה נותן לאנשים את הסיפור הפנימי שבעצם אומר, קרה משהו קשה, היה מאוד מאוד מבהיל ומפחיד, ראיתי דברים שאולי אף פעם לא ראיתי, והנה מדברים איתי, אבל הסיפור שלי אני ממשיך, זה לא עצר לי את השגרה באיזשהו אופן, וזה הוא מספר לי בסופו של דבר פנימה, איזשהו סיפור של התמודדות, של תפקוד. ובואו נזכור שהאירועים הטראומטיים היו, נגמרו וכדומה, זה בחוץ. מה שמושך אצלי או משהו הטראומטי זה הסיפור בסוף, זה מה שאני מספר לעצמי. אז ככל שנחזיר לשגרה באיזשהו אופן מותאם ועדיין רציף ותפקודי, ככה הסיפור הוא סיפור של תפקוד. ככל שנעצור את המצב ונעצור את השגרה, אז הסיפור מתחיל להיות סיפור, הנה קרה משהו קשה, נוראי, מפחיד, זה בכל מקרה, ושינה לי את השגרה, והנה מחר אני כבר לא הולך לבית ספר, זה סיפור אחר שאנחנו מספרים על אותו אירוע, קשה ככל שיהיה. לכן ברמה העקרונית, לשמור על שגרה ככל האפשר בהחלט חשוב, וגם בירושלים וגם במקומות קרובים. אני רוצה להוסיף ליוני לנושא של שמירת השגרה, זה שבכל בית יש לפעמים יותר מילד אחד, ולא כל הילדים מספרים לעצמם את אותו סיפור, ולכן לשים לב שאנחנו נותנים מענה שונה לגיל האחר ולצרכים השונים, לשים לב, כי לפעמים אנחנו מתייחסים לכולם באותה צורה, וילד בן 11 זה לא אותו דבר כמו ילד בן 7 או 5. אז לשים לב שאפשר לעשות פה הפרדות, ולהתייחס לצרכים הדיפרנציאליים של כל אחד מהילדים. ונמשיך לשמוע שאלות. אני יכולה לשאול? כן. שלום, אני דווקא מייצגת את הצד השני, אני גננת. שלום אסנת. שלום לכם. אני גננת של גן רב גילאי במושב ליד ירושלים. רב גילאי זה אומר מ-4 עד 6. וקיבלתי הודעה שאחד מילדיי היה בנווה שלום אתמול בערב אצל סבא סבתא. סבא היה אמור לרדת לבית הכנסת, אבל מכיוון ש הנכדים הגיעו וביקשו ממנו להישאר עוד קצת, אז הוא נשאר, והם חוו את הכל ככה בקרבה, עם המון המון מתח, ונאלצו גם, בשונה משאר ימי שישי שהם נוסעים לסבא סבתא, הם נאלצו להישאר לישון שם, כי כל האזור נחסם, לא עברו לילה ללא שינה בעצם, וחזרו היום מאוד מתוחים. כשקיבלתי את ההודעה לזום הזה, שיתפתי את הורי הגן שלי כדי שישתתפו בזום הזה, ומיד קיבלתי הודעות מהורים, שביקשו ממני לא לדבר על הדבר הזה בגן, לא להציף את הנושא הזה, לא לשוחח, רגע, הם לא ידעו על אותו ילד, כי זה לא מתאים, כי הם לא רוצים שהילדים יחוו טראומה, ואז סיפרתי להם שיש לנו ילד בגן, בלי להגיד את שמו, וזה הסיפור, ומן הסתם כנראה שזה כן ייכנס, כנראה שזה כן ייכנס, לא יכולה להבטיח,
לא יודעת באיזה מינון זה ייכנס, אבל כן זה ייכנס. אני יכולה להבטיח שאני אעשה את הכל כדי לתווך את זה נכון, כדי להתאים את התכנים, כדי להרגיע, אולי אפילו לפגוש את הילד לפני שממש כשהוא מגיע, אולי לשבת איתו רגע כמה דקות לבד, אבל אני מודה שזה אתגר, כי אני צריכה להיות בכל דקה ולשמוע שיח שקורה בכל מקום, בטווח של 4-6. כן. משתפת אתכם וככה עסוקה בזה מאוד. קודם כל, את מספרת לנו את הקול של ההורים שרוצים בפנטזיה להכניס את הילדים בבועה כדי שהילדים לא ייחשפו. ואנחנו יודעים שהילדים נחשפים כל הזמן, והאשליה של בועה ושהילד לא ישמע היא באמת אשליה והיא לא קיימת. אז קודם, כמו שאת עושה עם הרבה דברים שאת מטווחת, זה יקרה דרך הילד שאולי הוא ירצה לספר במפגש בוקר, אני כבר לא יודעת איך קוראים לזה. בדיוק. מפגש בוקר, איפה הוא היה ומה קרה, וילדים ישאלו אותו, והתאבחו, ואנחנו, כמו שאת עושה בעד הרבה מאוד דברים, עונים על השאלות בקונקרטיות הנחוצה, לא עם יותר מדי תיאורים פלסטיים, ולא עם אינפורמציה לא נחוצה. וחשוב לידע את ההורים, של יתר הילדים, שזה צורך של הילדים לדעת, כי הפנטזיות יכולות להפליג למקומות הרבה יותר גרועים, אם לא מתווכים את המציאות. אולי כדאי לעשות משהו עם ההורים, איזה מפגש של ההורים, ולהסביר להם למה זה כל כך חשוב לא להכחיש את המציאות, אלא לתווך אותה. כן, not too much information, אבל גם מה עושים כשהילד שואל, אם הייתה איזו שאלה של מישהו עם ילדה בת 5, שמתחילה לשאול אם כולם ימות, אני כבר לא זוכר, זה היה בצ'אט. כן. עכשיו, התפתחותית אנחנו יודעים שסביב גיל 5, הילדים מתחילים לזהות ולהבין שלחיים יש סוף, וזה לא כמו במשחק שקמים וממשיכים, ואירועים כאלה, מציפים את השאלה הזאת, ואנחנו לא נגיד שאנחנו לא נמות, כי זה לא נכון, ואנחנו כן נגיד שנעשה הכל כדי לחיות חיים בטוחים ובריאים. וכל אחד יודע מה הוא יכול לעשות, ואני שומרת עלייך, ואנחנו עושים דברים כדי לשמור על עצמנו, ויש לנו צבא חזק ומשטרה חזקה, ואבא יוצא למילואים לפעמים, והדוד הוא שוטר, בעניין הזה, אסנת, רק ספציפית, גם שווה לדבר, אם זה רק ילד אחד בכל הגן שהיה באותו אירוע, אז באמת שווה גם להתייעץ עם ההורים שלו ועם הילד המסוים הזה, עד כמה הוא מרגיש צורך לחשוף על מה שהיה או להיות בתוך, אבל לא להתעלם, אז לגמרי צודקת. תחשבו על הסיטואציה שילד שעבר לילה כזה, או כמה ילדים, משהו מאוד מאוד לא שגרתי ומפחיד, ופתאום הכל סביבו ממשיך רגיל. אז מה, רק הוא פחד? אז מה, רק הוא היה בתוך המצב הזה? אז מה זה אומר עליו? אז רגע, אז הבעיה אולי אצלי? עזבו, אנחנו רוצים לתת לכולם בכל גיל את התחושה בדיוק של המצב כפי שהוא. ועם זה מתמודדים, בכל גיל. כל אחד יש לו את הסנסורים שלו למצב כפי שהוא. לא ליצור להם איזושהי חוויה של בועה שלא קיימת, ואז בעצם יכולה להיות בעייתי. אני כן רוצה רק שבאתר, עוד מעט, יש באתר של נטל, יש גם מידע ספציפי שקשור לאיך ילדים מתמודדים ואיך הורים יכולים לעזור, ויש גם בפייסבוק מקום, הנה יש לכם פה דוגמה מחומר שיש באתר, ויש גם בפייסבוק לינק שאפשר גם להראות אותו פה, מקום בטוח, אנשי חינוך שמדברים חוסן, אז אפרופו תפקידך כגננת, את יכולה להיכנס לשם, ובכלל הורים יכולים להיכנס ולדבר ולראות את הדילמות של אחרים ולהתייחס לזה. נורא חשוב ליצור את הרשתות האלה, הדיבור, התמיכה ביחד, אנחנו לא לבד במצב הזה, ויש לנו ביחד ניסיון משותף רב מאוד. ביחד לכולנו, לכל מי שפה, לאו דווקא אנשי מקצוע או לא, יש לנו הרבה מאוד ניסיון משותף על איך מתמודדים עם המצבים האלה, שווה לנצל את זה. עוד דקה לפני שיש פה עוד שאלות,
בתוך הדיבור, וגם אנחנו משתפים על המצב, ומאוד חשוב לנרמל, לנרמל במובן הזה של להגיד שזה בסדר, בסדר אם עולה פחד, בסדר אם, אם, אם יש איזושהי דאגה, בסדר אם אנחנו אולי פתאום לא באותה, באותו אופן של תיאבון או לא ישנים כמו שצריך, או אולי הסבלנות שלי כרגע לחברים או לשחק באיזשהו משחק השתנתה, כל התגובות האלה הן נורמליות לתוך איזשהו מצב שהשתנה לנו. התגובות הן בסדר, זה בסדר לפחד, זה בסדר לדאוג, זה בסדר להביא ולשקף את הפחד הזה להורים או בכלל. ככל שתדברו על הדברים, ככה אפשר יהיה טיפה להציף את השאלות, את הדאגות, וזה בסדר. זה לא לא שגרתי, זה מאוד, זה לא לא רגיל, זה רגיל. זה רגיל לדאוג ולפחד ולהיות מופתע ולשאול מה יהיה, והכל בסדר. אז אנחנו צריכים לנרמל את המצב הזה, המציאות הזאת, שמפתיעו אותנו, שפתאום יש יריות ברחוב, שהיא המציאות פה שהיא הלא נורמלית, אם תרצו. התגובה שלי למציאות הזאת היא לגמרי תגובה נורמלית. אי אפשר להישאר אדיש לזה. התגובה של פחד היא נורמלית, היא בסדר. זה צריך להעביר בכל גיל. עוד שאלות, או שאוסנת רצית להגיד עוד משהו רק בעניין? אני אפנה את זה כבר לצוות החינוכי של הגן. מעולה. אחוז, למערך המסייע. יופי. תודה. תודה. וזה מאוד חשוב המשפט הזה, שלכל אחת מהמערכות יש מעגל תמיכה ומסייע ברשויות וגם אצלנו בנטל. אם אתם מרגישים כהורים או כאנשי צוות שכרגע אתם צריכים התערבות יותר ממוקדת, יותר מחזיקה אתכם בשבוע, שבועיים הקרובים, כי לפעמים זה מה שקורה, אז לפנות לבקש עזרה. כי אתם צריכים להיות הכי נתמכים, כדי שתוכלו להיות פנויים להכיל את כל הקולות שהילדים יביאו. קולות והתנהגויות. כן, אפשר לעבור לשאלה הבאה. או לשיתוף. אם אני רוצה אולי, אם אין עדיין, אני לא רואה את כולם, יש מי שירות, רגע, אני אתן לכם עוד איזה זמן לדבר, אם אין אני אתייחס לכמה שיטות נוספות. לי יש שאלה, יש לי ילד בכיתה ח' שהוא לוקח את האירועים בצורה מאוד מאוד חזקה. וזה בא לידי ביטוי בדרך כלל בערב, כשצריך ללכת לישון. עכשיו השאלה, האם זה נכון לאפשר לו לישון לידינו בתקופה הקרובה, או שזה עשוי ליצור איזשהו תלות או משהו בסגנון הזה? אני לא קראתי את השאלה, יפי, אם תקליט. אני אחזור על השאלה. נער, הוא כבר לא ילד בכיתה ח' שמגיב בעוצמה לאירועים מסוג כזה, והוא מתקשה להירדם או ללכת לחדר לישון, האם זה נכון לאפשר לו לישון עם ההורים, קרוב להורים או להורים יחד איתו. אז קודם כל תודה לשאלה, בגלל שאנחנו גם פוגשים אירועים כאלה עם בני נוער, ילד בכיתה ח' הוא כבר לא ילד, והחוויה היא מאוד קשה, בעיקר בחושך, אכן כך. אז מה שאני ממליצה, ויוני, אם אתה תרצה להוסיף עוד משהו, זה לאפשר לנער לישון אצלו בחדר, כי זה המקום שאליו הוא צריך לחזור ולהתרגל ולהיות איתו. אם זה עם אור, אם זה לשבת לידו, אם זה לקרוא ביחד או לראות איזה סרט ביחד, להרגיע אותו בזה שזה קשה, ולכן לא כמו כל הלילות הוא הולך לישון לבד, אבל המיטה שלו זה המקום שיהיה בטוח עבורו. אם יש ממד, והוא יכול לישון בממד, באזור של המטווח אנחנו מרגילים את הילדים לישון בממד, בעיקר כי זה נותן תחושה של עצמאות, שאפשר. האירוע הזה הוא לא אירוע טילים, ולכן החוויה היא אחרת. אבל בהחלט לנסות להתחבר למקורות החוסן שיש לאותו נער, ולאפשר לו לדבר ולהיות איתו איפה שזה המקום, כמו הטריטוריה הטבעית שלו, להיות איתו שם. אוקיי, וזה נכון
הוא לא פותח ומדבר על זה לפני הערב. האם זה נכון אולי כשעדיין יום או לפני שהולכים לישון לפתוח מולו לדבר על זה, או שעדיף לחכות שהוא זה שיגש? נורא תלוי ב... לא יודע, בתקשורת ביניכם, בסיטואציה, במקום שהוא מרגיש בטוח, לפתוח מולו, מי יש מסביב, האם הוא מרגיש שם, למצוא את הסיטואציה, אפשר גם לפתוח כעיקרון לפני שהוא מדבר, אם את חשש שזה כרגע מאוד בוער והוא איכשהו שומר על זה, אבל למצוא את הזמן שמתאים לו שם, שהוא מרגיש שהוא יכול לדבר. אני אוסיף שבאמת לנסות לשמור על המקום הקבוע, אבל שוב, אפשר, אם זה עם אור או עם איזשהם הרגלים, בדיוק כמו שיפי אמרה, ועדיין גם את זה לנרמל. זאת אומרת, זה שאנחנו לא ישנים טוב במצב הזה, או לא נרדמים, מאוד מאוד טבעי. הגוף שלנו, מי שמכיר, נמצא בתוך איזושהי מערכת של תגובה כזאת, של אירוע חירום, של fight or flight, של כאילו מישהו פה מאיים על חיי, או לפחות ראיתי איזשהו אירוע כזה יוצא דופן בחדשות, ואני דואג. בתוך מצב של עוררות מהסוג הזה, שינה זה לא הדבר הראשון שעולה לראש, כלומר, זה הגיוני שגם אם עברו כבר כמה שעות וכדומה, לפעמים אפילו ימים, שקשה להירדם. וככל שאתה, אז א' לנרמל את זה שיש קושי כזה וזה בסדר, וגם לשים שם כבר את הציפייה שלאט לאט, ככל שהמצב יחזור לשגרה, גם התפקוד וגם השינה תחזור. זאת אומרת, להתחילה לפני... יוני, אולי זה הזמן להתחיל לתת קצת כלים להרפאיה לא יותר מדי מורכבת בזמן, כי הנער הזה צריך להירגע, הוא צריך גם ללמוד איך הוא נרגע. אני אתחיל קודם כל איתכם עצמכם ברשותכם, זאת אומרת, כשאנחנו יושבים פה ומדברים על הנושא הזה, גם אני באיזשהו מקום, הבטן שלי קצת זזה, כי הנה אתם מביאים איזושהי מקרים של... שקשה לשמור, מה זה קשה? חבל לי שזה מה שקורה לנו, ואיפשהו אני מגיב לזה רגשי. אז גם אתם, בתוך הסיטואציה, תשימו לב אפילו אתם עצמכם כרגע, מה מידת המתח והעוררות שלכם כרגע, אוקיי? אתם עצמכם, עכשיו אתם יושבות, יושבים, שימו לב שנייה, אנחנו רוצים שנייה להתחבר למקומות שבנו, שהם לא המחשבות. איך עושים את זה? אנחנו רוצים פשוט לשים לב לגוף. והדבר הזה מוסיף שליטה, אבל צריך לעשות אותו, לא רק להקשיב לו. אז למשל, אתן יכולות כרגע לנסות לראות איך אתן מרגישות, אם עכשיו אנחנו ננשום, אני אקח איזושהי נשימה, איזושהי שאיפת אוויר טיפה עמוקה יותר, וננסה להוציא את האוויר, לנשוף, באיזושהי דרך הפה, איטית יותר ממה שהכנסנו את האוויר. אוקיי? ניקח איזושהי שאיפה, נגיד בקצב של 3 או 4 שניות, ואז נוציא אוויר בקצב של 6-7 שניות. תנסו ממש אתם עצמכם, שנייה לתרגל את זה, ותשימו לב לאוויר. שימו לב לאוויר שנכנס, איפה בדיוק בגוף הוא מורגש, באף, בגרון, אוקיי, למשל, ושימו לב לאוויר שיוצא. אז זה דבר ראשון. נסו לעשות איזה שנייה ולראות אם זה עושה איזושהי תנועה בפנים, אם פתאום יש איזושהי ערנות שונה או יצר איזושהי תנועה כלשהי של שקט, שלא של שקט, אבל משהו השתנה טיפה, זה קודם כל, הנשימה זה וסט מאוד מאוד רציני. אפרופו, לפני שיחה עם הילד, קודם כל תבדקו את הנשימה שלכם, ותעשו כמה נשימות כאלה, ואז תיגשו לשיחה. אז אני אומר פה כמה דברים. א', התחושה שאתם יושבים או עומדים, להרגיש שנייה את הגוף במצב הזה, ממש איפה הידיים נוגעות, איך הגב נשען, איך הרגליים מונחות, ואת הנשימה. פשוט תקשיבו למה שבאנו, גופני שממשיך ומתפקד, וזה לא משנה איך המצב החיצוני בחדשות. יש משהו בנו שנמצא שם שמתפקד, ונמצא מבוסק פחות או יותר. ככל שנתחבר לשם, זה ייתן לנו תחושת שליטה, זה יפנה לנו טיפה מקום במחשבות, להסתכל על הדברים באיזושהי צורה טיפה יותר שקולה. זה דבר אחד.
יפי רוצה להוסיף משהו, אני... תלוי בגיל, כן, אני תוך כדי זה חושבת על הגילאים השונים. אז עם ילדים בגיל הרך עד גיל 8, 9, 10, לפעמים קשה להגיד להם, בואו ננשום ונעשה את התרגילים האלה שקוראים להם 6, 4, 8, כי צריך לעצור קצת, ולזכור שתמיד מוציאים את האוויר יותר לאט ממה שמכניסים אותו. אז כל משחקי הבועות למיניהם, בועות סבון, לנפח, לחבות נר, כל משחקי הפיזיות האלה שמחייבים אותנו להכניס הרבה אוויר, ואז להירגע, ואז בואו נעצור. ועוד פעם משחק מהיר, קופצני, עם הרבה אנרגיה, ואז להירגע. אנחנו לא שמים לב שברגעי סטרס אנחנו לא מכניסים מספיק אוויר למוח, ואז כל הגוף נכנס לדריכות מיותרת. וכדאי לשחרר אותה גם. לא לעשות סשן של מדיטציה של יוגה, אבל כמה רגעים עם הילדים. ילדים יותר בוגרים, אז כן אפשר להגיד בואו ננסה להירגע קצת, רק רגע, ואחר כך נדבר. אחר כך נדבר, אבל אני לא רוצה ללכת לבית ספר מחר. בסדר, הכל בסדר, נדבר על זה. בוא קודם נרגע, בוא קודם ניתן לגוף קצת יותר מקום שהאוויר ייכנס. אוקיי, רק עוד שנייה אם יש עוד שאלה, או שנוכל... אנחנו כן רוצים גם לשמוע שאלות ולא לעבור איזשהו מוד של הרצאה, נוסיף עוד נכון. רעיונות בהמשך. אני אשאל שוב אם זה בסדר או אם מישהו אחר רוצה. תשאלי, תנצלי את ההזדמנות. פשוט בהמשך לשאלה של מישהי שאלה על הילד שלה שצריך אותה במיטה קצת. אני עושה את זה, עברו 5 חודשים מהיום שהבנות שלי חוו משהו, והן עדיין צריכות אותי. התחלתי כי הן צריכות אותי באותו יום ואחרי מה שקרה ו... והיינו שם, ופשוט עברו 5 חודשים, ואני עדיין צריכה כל יום לישון איתם, להרדים אותם, לעזור להם. פשוט לא נגמר, זה מטורף. מה עשיתי לא נכון, כדי שזה, שהניתוק הזה יקרה בזה? לא, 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 קודם כל לא עשית שום דבר לא נכון, אילה. קודם כל. אז אם אתם במרכז חוסן, אז כנראה שיש עוד עבודה שאת כאימא צריכה לעשות יחד איתם, כי זה מאוד פרסונלי, וכדאי לראות עוד אמצעים ששווה להתעסק בהם, ואנחנו, אין לנו זמן שזה אמור לעבור, ואז הכל חוזר לקדמותו. אז קודם כל, עשית הכי טוב שיכולת. ואת עושה, ואת משתדלת. אז זה חשוב מאוד. מאוד חשוב. אוקיי, במידה רבה, אז זה שתגידי באמת לעצמך, שאת עושה את המיטב שאת יכולה, וזה נכון לכולנו כהורים במצבים האלה, זה לא מכינים אותנו איך להתמודד עם אירועים קיצוניים שפתאום מסכנים אותנו, אז ככל שקודם כל תהיי עם עצמך במצב הזה, שאת עושה את המיטב, ויש שם מרכז חוסן, אז יש גם איזשהו ייעוץ פרטני כלשהו שאת מקבלת, וזה מצוין לקבל עזרה. אגב, זה מפתח אותנו מעבר לעניין של הטראומה. אנחנו לומדים קצת יותר על החיים ועל המפגש עם כל מיני מצבים ועל משמעות. אז מהבחינה הזאת היא הגישה לעזרה פרטנית, כזאת שעוזרת לנו, שנותנת לנו כלים. מעולם הרבה פעמים של פסיכולוגיה חיובית באמת, של כלים איך לעזור ואיך להתמודד, זו גישה או תפיסה שבסך הכל עוזרת לנו, גם מפתחת יותר. אז את עושה את המיטב, אין פה איזשהו זמן ספציפי עד שחוזרים לעצמנו, ואגב גם מבוגרים יש להם איזושהי נסיגה. בכל גיל, ברגע שאנחנו פתאום נמצאים מול אירוע קיצוני, מפתיע, טראומטי, יש איזושהי נסיגה התנהגותית, וגם ילדים, כל אחד הולך איזשהו שלב אחד אחורה ומנסה איכשהו, אפילו אם זה רק סמלית, לאחז כרגע בבגד של אימא, בסדר? גם המבוגרים שבינינו, יש בנו איזשהו חלק כזה, בסדר, זה הטבעי, ולאט לאט ככל שהשגרה חוזרת וככל שאנחנו עצמנו, המבוגרים, חוזרים לשליטה, ולא תמיד זה קל לנו באמת לעשות את זה, אז גם הילדים לאט לאט חוזרים לעצמם, ובסדר שזה לוקח זמן,
יש לנו את הזמן ויש מסגרת תומכת, ואת מקבלת את התמיכה הזאת וזה מצוין. לא להישאר לבד עם הדברים האלה, זה בטוח. אני רוצה, יוני, אני רוצה להוסיף עוד משהו, הילה, שאני לא יודעת איך מרכז החוסן שאליו אתם משוייכים עובד, אבל הרבה מאוד פעמים אנחנו שולחים או לוקחים את הילדים. ואני, בתור מי שעבדה הרבה מאוד שנים במרכזי חוסן, יודעת שבנוסף להדרכה שמקבלים ההורים אחת לכמה שבועות, לפעמים ההורה, אמא או אבא או שני ההורים ביחד, צריכים טיפול רציף לא פחות מהילדים, ולהתעקש לקבל אותו, כי את צריכה את החוויה, את המקום הזה לשחרור שלך, כל שבוע, לא פעם בשלושה ארבע שבועות. גם הילדות צריכות וגם את צריכה את זה, להתעקש. כדי לא לשאת, כי את במיות, אני אומרת את זה, כי אנחנו גם משדרים בלי מילים, שקשה לנו, שגם אנחנו במלכודת, אז לבקש עזרה ולהתעקש לקבל אותה. לוקח זמן לדברים האלה, וזה אוקיי, זמן טוב. רבה. הזמן שמוקדש לזה הוא זמן חשוב, הוא זמן איכותי, הוא לא רק כדי לעזור בחירום, הוא מקדם אותנו. הוא מקדם את הראיית עולם שלהם, הוא מקדם את הניסיון, הוא מקדם את ההתפתחות הרגשית שלהם. עוזרים מתוך חירום, אבל בסוף מקבלים שם גם משהו, ככה אני מאמין ורואה שעוזר לנו בחיים, גם בתוך השגרה שלנו. וזה לוקח זמן. אני אגיד שמשחקים, יפי הזכירה משחקים, גם מאוד, מאוד מותאם גיל, אבל כל מה שקשור להיות ביחד כמשפחה, אוקיי? אתה חוסן הבסיסי, זה לא קהילה וזה לא מדינה וזה לא, זה משפחה, בסדר? זה אנחנו, ואנחנו קובעים בסופו של דבר את הקוד הזה של ההתמודדות של המשפחה שלנו ואיך זה קורה. האם זה כל אחד בחדר שלו, או אם יש משהו שקורה אצלנו ביחד. אז כל פעילות שביחד, וגם פעילות של לא יודע, משחק משותף, ספורט משותף, ריקוד משותף, מוזיקה, כל דבר שהוא קורה ביחד, גם אם זה לא ישירות קשור למצב, עוזר לעניין הזה. בסדר, זה לא חייב להיות שיחה על מה שקורה. זה יכול להיות משחק אחר, זה יכול להיות לשים מוזיקה, זה יכול להיות פתאום לעשות איזושהי, אם כבר כן שבירת שגרה זה, בדברים האלה דווקא של החוסן, של הפן, של הכיוון הזה, לפעמים הדבר הזה רק נותן לילד את התחושה, יש פה משהו. בנוסף להפתעה שהייתה לי בחירום, הנה יש פה גם איזושהי הפתעה של איזו התנהגות שונה בתוך המשפחה, מעניין. אז כל דבר כזה שאתם עושים שהוא תורם פיזית לגוף, גם לשחק זה להיות ביחד וגם או לרקוד או ספורט או משהו, או משחק משותף עם כדור או כל דבר כזה, גם עוזר ישירות לעניין עצמו. אז חשוב לנסות כזה לראות שעושים את הדברים האלה. בצ'אט הופיעו הלינקים כדי להוריד קבצים של כל הפעילויות שאנחנו ממליצים, אז תנסו, גם תיכנסו לאתר, תוכלו להוריד את הערכות, הערכות מאוד פשוטות. שואלים אותנו אם יש מודל לילדי הגן. כל הדברים האלה, מה עוזר לי כשקשה איזה מודל, תחפשו, תעשו גוגל, וגם בנטל יש את הערכה של התמודדות. אפשר להעלות אותה שוב? כן, קוראים לה דאגה ונחת, אני מדבר אותה מקודם, דאגה ונחת, נכון? ככה קוראים לזה? וזה משהו שמתחבר גם לגיל של ילדים, גם לבני נוער, יש את זה, הנה, זה נראה ככה. אם לא, מישהו כתב שהוא לא יודע איך, הוא לא מוצא את זה באתר, אז יהיה פה איזשהו לינק עוד מעט בצ'אט, הנה, יש כבר. איך מגיעים לדבר הזה? נכון. עוד נקודה, אלן כן, בואו נשמע עוד שאלה ונחזור עוד לפני השאלות. כן. אחת על אמרנו נרמול, אמרנו פעילויות שקשורים לגוף,
ארוחה משותפת, זה גם קשור לגוף, אני לא מדבר כבר על נשימות. בישול, לאכול, כן. אמרנו את השיחה ביחד. אם יש בקהל, אם יש בקהל גם בקבוצות אנשים, שהריטואלים של תקווה ותפילה משותפת, ויכולה להיות תפילה חילונית לגמרי, לעשות דברים שאנחנו מאמינים שעושים לנו טוב. ויכול מאוד להיות שגם אמבטיה עם קצף עושה טוב, אז אמבטיה עם קצף. לזכור שאנחנו צריכים לתווך ולסייע לילדים לשמור על כל התפקודים השגרתיים, להתקלח, להיכנס למיטה, לאכול, כי גם אנחנו יכולים לתקוע את אותם המקומות שבהם יש מין נודול, איזה מין קשר כזה שנתקע, ואז הסיפור יגדל, האימנות תגדל, ואנחנו לא רוצים את זה, אנחנו רוצים שלא תהיה אימנעות, שנשמר את השגרה. חזרה השאלה של הילדה בת 5, שהיא לא רוצה למות, או אם היא לא הייתה, היא באה לעולם או משהו כזה. אני חושבת ששווה מאוד להתייעץ עם הגננת ולראות מה קורה גם בגן, כי יכול מאוד להיות שיש עוד תכנים שהילדה חשופה אליהם, ואנחנו או האמא או האבא ששאל, לא לגמרי מודעים, והם חשופים להרבה מאוד מידע שהוא לא מטווח. היה פעם ספר של אלונה פרנקל על המוות, שציפורים מתים וכלבים מתים, אז אם אפשר למצוא אותו ולבקש שידברו עליו בגן, זה חשוב מאוד. כי אנחנו יודעים שהמוות הוא חלק מהחיים, לאו דווקא באירועים טראומטיים. אז יכול להיות שזה יושב על חוויה קשה במשפחה של איזה סבא שנהלך לעולמו או דברים כאלה, אז חשוב להבין על מה זה יושב השאלות האלה של הילדה בת 5. ובואו גם נזכור שבגיל 5, אם גם באמת מתחיל העיסוק אולי בנושא הזה, אבל עדיין איך שהם תופסים מוות ואיך שאנחנו, זה עדיין לא אותו דבר, הדרך לחזור משם, זה עוד איזה אופציה שאיכשהו קיימת, אנחנו צריכים באמת לדבר על זה, זה בסדר, ואפשר לברר ומה ולענות, זה שהיא אמרה את המילה מוות עדיין לא אומר שיש פה כרגע איזשהו אירוע קיצוני או איזושהי טראומה שחייבים עכשיו לעשות עם זה משהו, לנסות לשוחח על הנושא הזה בראייתה ולראות איך אפשר ככה להתקדם משם, לנרמל ולחזור חזרה לשיחות ולדברים הרגילים. מילה על תקווה, אוקיי? לאו דווקא בתקסים של תקווה ולאו דווקא גם, וגם בהקשרים של תפילה משותפת וכדומה, אבל גם תקווה, האופטימיות, חצי כוס המלאה באיזשהו משהו מאוד מאוד ככה ראשוני. שימו לב לעניין הזה, תנסו להסתכל קצת על המצב הזה שכרגע רק מתחיל איזשהו גל אולי של טרור ואולי לא, אבל להסתכל על זה קצת בזום אאוט, מדי פעם לעשות איזה זום אאוט כזה ולראות, אנחנו חווים תקופות כאלה, זה עולה רמת המתח, רמת החרדה, האירועים שקורים, ולאט לאט הדברים האלה גם חוזרים חזרה לאיזשהו סוג של שגרה. ככה זה עובד, זאת אומרת, אם נסתכל על זה קצת מלמעלה ואפשר לשתף את זה בכל גיל, אז אנחנו רואים שאנחנו חוזרים לשגרה ואנחנו רואים שאנחנו נמצאים, סך הכל נקודת המוצא שלנו, החברתית, הקהילתית שלכם, היא ממקום של חוסן, יש לנו את הכוח איך להתמודד עם זה, והגלים האלה הם באים, באמת באים בגלים. אז גם כשאנחנו כרגע למעלה מבחינת המתח, לא לשכוח שיש גם בהמשך הדרך את החזרה הזאת בסוף לשגרה שלנו. וגם כשאנחנו בשגרה, אנחנו באמת צריכים תמיד לזכור שגם יגיע הדבר הזה. זה איזשהו מרכיב כזה של השתוות נפש כזה, איפשהו תמיד לזכור שיש את הלמעלה ולמטה בכל המצב, כי המציאות משתנה כל הזמן, לא רק אצלנו, אלא בכלל. אז תמיד לזכור שהיא משתנה. אז אם כרגע זה קצת יותר מלחיץ, מתישהו זה יהיה טוב להחזיק את זה קצת בשבילנו, בשביל הילדים. ולהזכיר את זה כשזה רלוונטי. לא להגיד אל תדע, כן? אמרנו לכם לדבר על זה, לשחק את זה וכדומה, אבל לזכור שזה עובר. גם זה עובר. אוקיי? וגם את זה לשמור.
יש לנו זמן אולי לעוד שאלה, עוד יש בהחלט, וגם אולי בצ'אטים עלה עוד משהו. לא ראיתי. יש לי שאלה. אם אפשר? כן, כן. לגבי מה שדיברתם, אפשר? כן, כן, בבקשה. לגבי מה שדיברתם, דבר ראשון, תודה רבה על המפגש הזה, זה ממש מצוין. לגבי מה שדיברתם, אני לא חשפתי את הילדים שלי, ואני לא חושבת שיש צורך לחשוף אותם, גילאי 5 ו-7. איפה את גרה? במודיעין. אוקיי. נכון? אין סיבה... אני אגיד לך ככה, את לא חשפת אותם, אבל למחר ילכו אחד לבית ספר והשני לגן, נכון? כן. ויש סיכוי שמישהו בבית ספר או מישהו בגן יגיד כן, כי המחבל ההוא היה ברחוב של הדוד של הסבתא של... זה יקרה. אז... אני לא הייתי שמה אותו, את הילדים כרגע מול הטלוויזיה ותראה הכל, אבל כן יכול להיות שמחר כשהם יחזרו מהבית ספר ומהגן, לשאול מה נשמע, איך היה, על מה דיברתם, לידע את המורה ואת הגננת שאתם, בגלל שגיאוגרפית לא היה שום צורך ואתם לא רואים טלוויזיה, שהם לא יודעים שיקחו את זה בחשבון, לא לחסום את המידע, אלא שידעו שיש ילדים שלא יודעים. ומחר תעשי את השיחה, כי מחר זה בטוח יהיה. אני אוסיף בעניין הזה, שזה נורא אישי באמת, מעגלי הפגיעות והתמיכה שלנו, בסדר? עד כרגע לפי מה שאת אומרת, לא, הילדים לא נמצאים באיזשהו מעגל של פגיעות, לא גיאוגרפי, והם לא חוו איזשהו אירוע... קודם, טראומטי, יוצא דופן בעבר וכדומה, וזה יכול... ואין איזושהי דאגה אחרת, זאת אומרת, מאוד יכול להיות שכן, שמבחינתם, ברמת הפגיעות הזאת, שאין שם בהקשר הזה פגיעות, התמיכה היא השגרה, ולא צריך להוסיף בתמיכה הזו שום דבר אחר. ויש אחרים שגרים קרוב יותר, או חוו אירוע קשה יותר בעבר וכדומה, שהתמיכה אצלם זה לא רק שגרה, אלא זה גם הדיבור וגם התיווך וגם הליווי אולי, וכל אחד לפי מידת הפגיעות שלו. סביר שאם אגב מודיעין ואין איזושהי חשיפה יומיומית לנושא, החדשות שם לא פתוחות אצלכם 24 שעות בפול ווליום וכדומה, אז הם ימשיכו בשגרה ולא חייבים באמת לשתף במשהו שלו, ועדיין כמו שיפה אמרה, תהיה עם יד על הדופק, מה הם מקבלים בגן, מה הם שומעים בבית ספר, ואולי הם ישאלו. ואז תוכלי לענות. הכל נורא תלוי במידת הפגיעות שלכם. הנה, אז יש שאלה על פגיעות. המון המון תודה. יש אפשרות... לא, רגע, מה השאלה? אשדוד ראיתי פה. אשדוד, הוא מפחד מהזקות. לא זקות עכשיו? לא. לא היו. זאת שאלה, והיות ויש לנו רק עוד 5 דקות, זאת שאלה גדולה, וכל מה שאמרנו עד עכשיו תקף גם בנושא הזקות, יש מרכזי חוסן, והצוותים, הקלטה תעלה בערוץ יוטיוב, הנה אומרים שההקלטה תעלה בערוץ היוטיוב של נטל, ותיכנסו ותשמעו, וחשוב מאוד להיכנס ולזהות, מה הילד או הילדים או אתם יותר מתחברים, אם זה החלק הפיזי, אם זה לספר, אם זה לעשות קצת מדיטציות עם מיינדפולנס, יש סרטונים ביוטיוב למיינדפולנס, לעשות ביחד עם הילדים, זה מאוד עוזר, או עם עצמכם, תזכרו שאם אתם מוחזקים, גם הילדים יהיו מוחזקים. הדילמה הזאת של עכשיו נגיד באשדוד, כי באמת המצב הוא כזה שיכול להיות שפתאום ממש קורה בירושלים, לאט לאט יזלוג דרומה, ואנחנו, והשאלה האם, צריך לראות אם בעבר למשל, האם דיברתם איתו לפני שנתיים, לפני, אם זה עזר יותר, האם ההכנה עוזרת, לא יודע אם ספציפית לשתף, באמת שאלה, אבל לפעמים הכנה עוזרת להפחית את החרדה בזמן אמת, למרות שתמיד. לפעמים זה לא רלוונטי עדיין, אז אולי, אז באמת זו דילמה.
שווה שגם אתה יכול לפנות לקו שלנו, לקו הסיוע, ולהתייעץ באמת ספציפית לגבי המקרה, אולי היה בעבר עוד אירועים כאלה, אפשר להעלות את השקף שוב, כי יש אנשים שנכנסו כבר ממש לקראת סוף הפגישה, אז תעלו בבקשה, חברים, את השקף של המספר של הקו החם. הנה המספר. באמת, אתם הוא פתוח עד חצות, אתם מוזמנים להתייעץ ספציפית לגבי המצב אצלכם. גם מחר, גם מחר וגם מחרתיים. ויש כאלה שהתגובה שלהם תתחיל להיות יותר קונקרטית מחר או מחרתיים. אל תהססו להתקשר לקו החם. הקו החם הוא מענה מיידי ספציפי. וזה שהייתם פה עכשיו וכבר התחלתם לקבל מידע ולחשוב על זה, זה חוסן, זה בדיוק זה. להיות ככה עם יד על הדופק ולקבל אינפורמציה ולא להישאר לבד עם הדברים, עשיתם פה דרך ארוכת וטובה פה, רק בזה, בשביל המשפחה שלכם. אלה הכלים. אנחנו כבר ממש לקראת הסוף. כן, אז אני חושב שאנחנו... אם יש עוד איזושהי שאלה, אנחנו נשמח לקבל. אם לא, אז נאחל לעצמנו. יש כאלה שנכנסו ממש עכשיו, יש כאן איזו שאלה אחרונה? יש לי שאלה קטנה, אפשר לשאול? בטח. אני מצטרפת למה שאורית שאלה מקודם, רק טיפה יותר ספציפי. אם אני יודעת בוודאות שהבת שלי, אנחנו גרים בירושלים, אני יודעת שהבת שלי מחר... תהיה מעודכנת מכל החברות, ואני מבחינתי אני לא שיתפתי אותה ולא חשפתי אותה לזה, האם כדאי לי מחר בבוקר לשלוח אותה ולהתמודד מול הסיטואציה הזאת שהם פשוט הם מדברו על זה, או שכדאי לי באמת להגיד לה על זה משהו בבוקר, כי זו ילדה שבאמת יכולה להיכנס לחרדה. בת כמה היא? בת 7. אנחנו בתחילת השיחה דיברנו על העניין הזה שלכל גיל כן באופן עקרוני ונשאר עם העיקרון הזה, אנחנו כן רוצים לחשוף, אנחנו כן רוצים לתת מידע מותאם לגיל, מותאם למקום, מותאם לסיטואציה. אם אתם גרים קרוב, אם מחר ודאי זה יעלה, את אומרת במסגרת החברתית, בבית ספר, בגן, אז כן אפשר לשוחח. זה שהיא רגישה למצב בסדר, אבל זה לא אומר שאם לא תדברו זה יעזור, להפך. השיחה באופן עקרוני עוזרת לתחושת השליטה, גם של הרגישים בינינו, לא דווקא מזיקה. השיחה וכל שאר הדברים שפה אמרנו שהם יכולים לעזור, אז ברמה עקרונית אנחנו בעד לשתף. לא להוסיף יותר מדי פרטים, כי את תספרי אולי בארוחת הבוקר או בדרך לבית הספר, אז להציף עם יותר מדי פרטים זה לא יהיה רלוונטי. אבל להגיד, היו שני פיגועים בירושלים, אבל הנה את רואה כמה שוטרים יש בדרך, והבית ספר מוגן והשער סגור, ואנחנו שומרים. כל הזמן לתת תוקף גם לתחושה, ומצד שני, למה שאנחנו באמת יכולים לעשות. לא להגיד לא יהיו יותר פיגועים, כי זה לא יקרה. אנחנו יודעים. ואם את תצטרכי, אז יקראו לי מבית הספר. זאת אומרת, גם לתת את המקום הזה של אם יהיה לך מאוד קשה להתמודד, אז אני אבוא ואני אהיה איתך. זה מאוד חשוב. תודה רבה. איך מסבירים מה זה פיגוע לגילאי 5 או 7? אמרת את המילה פיגוע. יש פה כאלה עם יותר, אני מניח, גננות וכדומה, שיודעות לדבר, לתווך את זה. אם זה עלה, ואם שאלו, אז לפי איך שזה עלה, ולפי איך שהנושא עלה בשיחה, זאת הדרך לדבר. לא חייבים להסביר את הפיגוע כמו שאנחנו תופסים אותו. אבל אם דיברו איתכם או קרה איזשהו משהו שהוא היה קשה או שהוא היה מפחיד או שמעת על איזה משהו שהיה מפחיד וכדומה, אז על זה אנחנו רוצים לדבר. אבל גם על הדבר הזה יש פרטים בדיוק איך מתווכים דבר כזה לכל גיל, וגם על זה אפשר גם ספציפית להתייעץ בקו. אני פחות או יותר רוצה לשמור על מסגרת הזמן שקבענו לכולנו פה, אנשים ככה
יושבים ובעצם לסיים כעת. מילה ציור, סליחה יפי. קודם כל אני רוצה לאחל לכולנו שיהיה לנו ימים טובים יותר ושקטים יותר, ולהזכיר כמו שיונה אתה אמרת שאנחנו יודעים לחזור לשגרה, יש לנו חוסן ואנחנו יודעים לבקש עזרה ולקבל אותה ולהישען, ולבקש עזרה ולפנות לסיוע זה חוסן, אל תהססו ואל תתביישו, כי אחד הדברים הכי קשים במקרה הזה זה להתבייש שקשה לי. לא, קשה לי כי קשה. אז לבקש עזרה ולדבר עם הגורמים הרלוונטיים, ולשתף אפילו את האנשי חינוך, שלי יותר קשה, הנה, המחשב שלי אומר שאתה יוני צריך לדבר. אז אני רק באמת, יפי אמרת את הדברים, אני רוצה להפנות אתכם שוב לקו הסיוע, תתקשרו, תתלבטו ספציפית, בשביל זה זה שם, ושם תוכלו באמת להמשיך לשאול שאלות אם לא הספקתם עדיין כאן. לזכור שזה נמשך, אם זה בכלל יימשך המצב הזה, זה לאורך זמן, זה לא נגמר מחר בבוקר, אז ככה לקחת נשימה ארוכה, ואולי כן זה ייגמר, אבל להיות עם יד על הדופק, לשאול את הילדים גם שחזרו מבית ספר במסגרות, איך היה, האם דיברו, לא דיברו, למתן את החדשות, לא כל הזמן שיהיה את הדבר הזה מול העיניים והאוזניים בבית, ולזכור שאתם, אתם החוסן, אנחנו, בדרך שלנו, אז אנחנו בעצם מעבירים את הכוח לילדים, לכולם, ולקבל על זה עזרה ולהתייעץ. אז תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. ושמחות. תודה. תודה רבה. ביי.